הסגל הזוטר באוניברסיטאות, שזה רוב הסגל, הכריז על סכסוך עבודה, מתכוונים לשבות בגלל מה, דוקטור יאיר דוכין? הסגל האקדמי הזוטר, מה שנקרא, או סגל המורים והחוקרים, מלמד היום או מהווה למעלה מ-50% מההוראה באוניברסיטה העברית. למרות זאת, אגב, זה מצב די דומה גם באוניברסיטאות האחרות. הסגל הזה לאורך שנים מקבל שכר נמוך במיוחד מצד אחד, שכר מאוד מקפח, תכף אולי נפרט קצת יותר אם זה יידרש, ומה שבנוסף לדבר הזה הוא שאנשי הסגל שלנו עובדים בהיעדר מוחלט של ביטחון תעסוקתי, הם יכולים למצוא את עצמם מהיום למחר. אתם לא אלה שמפטרים אותם כל שנה, נכון? אנחנו בדיוק אלה שמפטרים אותם כל שנה. מרכיב המורים מהחוץ למשל, הם אפילו עובדים רק 8-9 חודשים בשנה, מקבלים מכתב, זאת אומרת, הכתב מינוי שלהם הוא למשהו כמו 8-9 חודשים, ושלושה חודשים הם מפסיקים לקבל שכר, ואז מקבלים מינוי מחדש לעוד 9 חודשים. אין להם שום ביטחון תעסוקתי. תראה, אם אני זוכר נכון, דוקטור יאיר דוכין, וכל שנה יש לנו את הסכסוך הזה, ואת השביתות האלה של הסגל הזוטר, וכנראה ששום דבר לא זז, ולא נפתר. לא, זה לא כל שנה יש את הסכסוך. אתה אולי כנראה קצת ככה משליך כל מיני סכסוכים שיש לגורמים אחרים באוניברסיטה על הסגל הזוטר. היה לנו הסכם עבודה, הסכם שכר שנחתם, האחרון נחתם ב-2012, ולמעשה מ-2014 אנחנו עובדים ללא הסכם שכר חדש. ולמעשה הסכסוך הנוכחי הוא על הסכם שכר חדש, שאמור להגיע להסכמות נקרא לזה שקט תעסוקתי למספר השנים שלגביהם הוא יחתן. מה ההבדל בינך שאתה דוקטור בסגל האקדמיה הזוטר לדוקטור שהוא בסגל האקדמיה הבכיר? מה עושה את ההבדל? ההבדל הוא בשני מרכיבים. אחד, השכר שלו, של הדוקטור בסגל הבכיר, הוא לאין שיעור יותר גבוה. זאת אומרת, כשאני אומר לאין שיעור יותר גבוה, כשאנחנו מדברים על משרה מלאה, מדובר על פי שניים או פי שניים ומעלה בשכר שלו, לעומת השכר של... מה זה עניין של תקן? לא יש תקן ולך אין תקן? לא, זה לא עניין של לא יש תקן. ברגע שהוא בתקן של סגל בכיר, אז השכר התקני של דוקטור בסגל הבכיר הוא גבוה דרמטית לעומת השכר התקני של דוקטור בסגל הזוטר. אתם כמו המתמחים בבתי החולים? תראה, אני לא מכיר, אני לא בקיא בדיוק בתנאים של המתמחים בבתי החולים, אני חושב שלא, משום שמתמחים בבתי החולים יש להם ביטחון תעסוקתי מלא לתקופת ההתמחות שלהם, אני מניח. מדברים שם על סדרי גודל של משהו כמו 5 שנים, זה תקופת ההתמחות שלהם, אבל אני מדגיש ואומר, אני לא בקיא בתנאי התמחות של המתמחים, אז אני לא רוצה להתייחס לזה במפורש. בקיצור, אתם הודעתם על סכסוך עבודה, ועד מתי, או מתי תתחילו לשבות? הסכסוך עבודה שאנחנו הכרזנו עליו, מאפשר לנו בהודעה של שבועיים, 15 יום מראש, להשבית את פעילות ההוראה של חברי הסגל שלנו, שכאמור נמצאים במצב של היעדר מוחלט של ביטחון תעסוקתי בשכר נמוך. ואנחנו חושבים שהפוזיציה הזאת, שהיא פחות או יותר משקפת את עובדי הקבלן האחרונים במשק הישראלי, הפוזיציה הזאת שמקיפה אנשים עם תארים ראשונים, שניים ושלישים, המצב הזה הוא בלתי מתקבל לדעת. אנחנו דורשים להגיע לשינוי הן בנושא של הביטחון תעסוקתי, והן בכיוון של שיפור תנאי השכר שלנו, שיהיו פחות או יותר, יותר מתאימים לאנשים ברמות ההשכלה והידע שאנחנו, והפעילות שאנחנו עושים. דוקטור יאיר דוכין, אנחנו נמשיך לעקוב יחד איתכם, נראה לאן זה מתקדם. אנחנו נשמח אם תעקבו, ואנחנו נשמח לעדכן אתכם. תעדכנו אותנו. ואנחנו נשמח אם הסכסוך הזה ייפטר בצורה טובה, והיעדים שלנו יושגו. מה אתה מלמד באוניברסיטה? אני מלמד כלכלה. כלכלה. כן. טוב, בהצלחה. אוקיי. בהצלחה. תודה לכם. שלום.